כן, תראי את המגדל. כן, ומה, איזה מגדל זה? מגדל טופו. מגדל טופו? כן. יפה. שבי לידו. יפה. כל הכבוד. את בנית אותו לבד, יעל? יפה. אנשים יכולים לגור במגדל הזה? כן. אנשים קטנים. כמה זמן לקח לך? אנשים קטנים רק? די, כבר טיטי. את מפחדת שטיטי תהרוס לך את המגדל? כן. הבנתי. נכון, את רוצה לשיר את השיר שלך? כן. יפה, אבל חכי. קודם מפרקים את המגדל ושמים אותו במקום, טוב? קדימה. יולי, איזה שיר את תשירי לנו? את יודעת איך קוראים לשיר? הילדה הכי יפה בגן. זה השם של השיר? כן. אוקיי. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, ושמה הכי יפה בגן. תסתכלי אליי, מאמא. ופה, אחי. יפה בגן. ושמה בתים ויותר, אם שאין מה לדבר, כי היא הילדה הכי יפה בגן. כשהיא מחייכת, גם אני מחייכת. כשהיא שובה, אז אני לא מבינה איך אפשר להיות השובה. כשאת הילדה הכי יפה בגן. נה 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 כל הכבוד, בבי.